מה קרה? פרויקה, אתה נראה יחידי. מה את חושבת? שזה קל לחזור לספסל הלימודים ולהיות שוב תלמיד? היו זמנים, אתה זוכר את הימים שהיינו תלמידים בצעירותנו? כמה דברים צריך לזכור. הזיכרון שלי זה למה שהיה פעם. היום עשו לנו בוחן פתע בקורס המחשבים. האמת שדי הפתעתי את עצמי. וכך הרבה מושגים חדשים. Windows, Enter, Escape, If, PowerPoint, גזור הדביק. די, די.